בסרטון הקרוב נבחן חלק מהתכונות המדהימות שתנועה מעגלית מציגה. אחת הדרכים לגרום לגוף לנוע בתנועה מעגלית היא כאשר הגוף מונח בתוך מערכת הנעה בתנועה מעגלית. אחת המערכות הפשוטות ביותר הנעה בתנועה מעגלית היא דיסקה אופקית המסתובבת סביב ציר הנמצא במרכזה. באמצעות ההבנה של האפשרויות שהמערכת מציגה, נבין טוב יותר תנועה מעגלית. ראשית, נתבונן בדיסקה מסתובבת. כל הנקודות על גבי הדיסקה מסיימות הקפה בדיוק באותו זמן, ולכן המהירות הזוויתית, כלומר קצב שינוי הזווית, קבוע. נתבונן בשני מעגלים שונים, הנמצאים במרחק R1 ו-R2 ממרכז הדיסקה. נקודה על R1 תסיים הקפה בדיוק באותו זמן כמו נקודה על R2. אבל היקף המעגל שונה, ולכן המהירות הקווית שונה. ככל שנתרחק מהמרכז, המהירות הקווית גדולה יותר. כאשר מסה מונחת על גבי דיסקה מסתובבת במהירות זוויתית וקיים חיכוך, ברגע הראשון החיכוך יעניק לגוף מהירות משיקית. ואם יהיה חזק מספיק, במהלך כל התנועה ישמור את הגוף בתנועה המעגלית. נתבונן במסה המונחת על דיסקה ומסתובבת יחד איתה. על מנת לבחון את התנועה, נעלים את הדיסקה ונתבונן רק במסה. המסה מסתובבת במהירות שגודלה קבוע, אך כיוונה משתנה בכל רגע ורגע. מה גורם לכיוון המהירות להשתנות? כוח שגורם לתאוצה משנה את כיוון המהירות. הכוח הזה חייב להיות מכוון בכל רגע ורגע למרכז המעגל, מה שגורם לגוף לשמור על התנועה המעגלית. הכוח שאנחנו מדברים עליו במקרה של המסה שלנו הוא כוח החיכוך הסטטי, המונע תנועה יחסית בין הדיסקה למסה. ובמילים אחרות, כוח החיכוך מתנגד לרצון של הגוף לברוח מהדיסקה באמצעות המהירות המשיקית בקו ישר החוצה מהמעגל. התפקיד של החיכוך אם כך הוא להחזיק את הגוף בתנועה המעגלית כך שבכל רגע ורגע זהו הכוח המכוון כלפי המרכז. נשים לב, ככל שהגוף נמצא רחוק יותר מהמרכז, המהירות הקווית גדולה יותר וכך הרצון של המסה לברוח מהמעגל, ולכן יידרש לחיכוך סטטי גדול יותר על מנת להשאיר את הגוף במנוחה ביחס לדיסקה. כך גם ככל שהדיסקה מסתובבת במהירות גבוהה יותר, נידרש לכוח חיכוך סטטי גדול יותר על מנת להחזיק את המסה על הדיסקה. לכוח החיכוך קיים כמובן כוח מקסימלי, ולכן נבחן האם החיכוך הסטטי המקסימלי גדול על מנת להשאיר את הגוף בתנועה המעגלית. אם החיכוך הסטטי המקסימלי לא מספיק גדול, הגוף יברח מהתנועה המעגלית החוצה במסלול מעגלי שרדיוסו הולך וגדל. ככל שהחיכוך חלש יותר, המסה תברח מהדיסקה ממש בקו ישר במהירות המשיקית. אז ניגש לדיסקה מסתובבת אמיתית. הדיסקה שלנו מסתובבת באמצעות מיסב שנמצא בתחתית. המיסב מקטין את החיכוך במהלך הסיבוב. נניח מטבע על גבי הדיסקה ונעניק לדיסקה מהירות משיקית. המטבע נע באמצעות הכוח לכיוון מרכז המעגל. הכוח כאמור הוא כוח החיכוך. נניח כעת את המטבע ונעניק מהירות גבוהה הרבה יותר. החיכוך לא היה מספיק חזק והמטבע עף החוצה בשל המהירות המשיקית שהוא הענקה לו. המסלול החוצה היה כמעט בקו ישר. כעת נניח שני מטבעות ברדיוסים שונים ונעניק מהירות התחלתית. נשים לב שהמטבע שהונח ברדיוס גדול יותר עף מהדיסקה. לעומת זאת המטבע הקרוב יותר למרכז נשאר על הדיסקה. זה נובע מהמהירות הקווית הגדולה ככל שמתרחקים מהמרכז. כעת
ניקח שני מטבעות ונצמיד משטח שישנה את מקדם החיכוך. לאחד נצמיד טפלון שלא מקדם חיכוך נמוך מאוד, ולשני משטח בעל מקדם חיכוך גבוה. את שני המטבעות נניח בדיוק באותו רדיוס. נסובב. אחת עפה ואחת נשארה. נבדוק מי נשארה. כמובן בעלת מקדם החיכוך הגבוה. חשבתם אחרת?